שבת בבוקר, אנחנו יוצאים לטיול מקיבוץ יוטבתא לשחרות, מסלול בערך של 8 קילומטר, ויאללה, תהנו מהדרך. טוב, יש 3 קילומטר הליכה על מסלול ירוק, די משעמם עד שמגיעים עד הצלף הגדול. מגיעים לפיצול שבילים ולוקחים את השביל השחור. תופסים עכשיו את מעלה זוגן. עלייה לא קלה. התחברנו עכשיו לשביל אופניים שיקח אותנו עד היישוב שחרות, בינתיים נעצור לזה הפסקת בננה. עכשיו התחברנו שביל ישראל עם השביל אופניים, שניהם מובילים לשחרות. תראו את מי פה אנחנו פוגשים פה, אחד והיחיד. איזה יום מטורף היה לנו. התחלנו אותו בבוקר בקיבוץ יוטבתא, חיפשנו את מעלה זוגן עד שחרות, פגשנו את עומר חרובי, מפה לשם זרמנו לסנדביט, זה פעם מטורפת. וזהו חבר'ה, מוזמנים להמשיך לעקוב אחריי ואחרי ירמי ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם. להתראות.